סילנסיו. פרשת השבוע, שבת הראשונה של חודש אלול, שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך, לשפטו את העם משפט צדק. לא תתם משפט, לא תכיר פנים, ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. בסוף הפרשה כתוב, כי תצור אל העיר ימים רבים, וקראת אליה לשלום. והיה תצור אל העיר ימים רבים, כתוב, כי תצור אל העיר, כי תקרב אל העיר להילחם עליה וקראת אליה לשלום. ובהמשך כתוב, כי תצור אל העיר ימים רבים להילחם עליה לתופסה, לא תשחית את העצה לנדוח עליו גרזן, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות, כי האדם עץ השדה לבוא מפניך במצור. ראיתי רמז, כי תצור אל העיר, חודש אלול, יש מאלף עד כפתת אלול, זה 29 יום, כפול 24 שעות, יש לנו 696 שעות במדויק. וזה הפסוק אומר, כי תצור אל העיר ימים רבים, האדם, הגוף, נקרא עיר, כמו שכתוב, עיר קטנה ואנשים בה מעט. אז כי תצור אל העיר ימים רבים, עכשיו זה הזמן שאדם צריך לצור, לנצל כל שעה וכל שעה, כל, כמו שיש איזה מכתב שבן ישחי כתב, למישהו שכל דקה מחודש אלול חשובה בעיניו כיום. ואת כל דקה עכשיו בחודש אלול זה ימים של קרבת השם, שהקדוש ברוך הוא קרוב אלינו. הקדוש ברוך הוא רוצה בטובתנו, נתן לנו את הימים האלו לרחמים, לסליחה. אז כי תצור אל העיר ימים רבים להילחם עליה לתופסה, לא תשחית את העצה לנדוח עליו גרזן. לא ביקשו לא מבקשים מהבן אדם, טוב עכשיו תתחיל לקסח את הגוף, אל תאכל, תצום 48 שעות, ממוצאי שבת עד יום כשעד קידוש של ליל שבת, לא, כי האדם עץ השדה לבוא מפניך במצור, מותר לבן אדם לאכול, מותר לו לשתות, רק תדע לך שאתה עכשיו נמצא בזמן של מלחמה, אל תקל ראש, אל תגיד טוב, נו בוא נבזבז, בוא נלך, תחשיב את הזמן הזה, הזמן הזה הוא זמן יקר, מה שאתה יכול לעשות, מה שאתה יכול לתפוס בימים האלו, ויותר תעשה בימים האלו. חודש אלול, השבת הזאת, לפני שנמשיך, זה יורצייט של אבא של הבן איש חי. ידוע, אבא של הבן איש חי, רבי אליהו חיים, בן רבי משה חיים, היה חסידה קדישה, והיה בעל צדקות גדול. היה ביום שישי, היה הולך, כבר היה לובש את מלבושי השבת שלו, היה מסתובב אצל כל הגבירים, העשירים הגדולים, היה מסתובב אצלהם, היה דופק אצלהם, אומר להם, אתם עסוקים בהכנות של שבת, יש כאלה עניים שאין להם מה לעשות לשבת, איפה אתם? וככה היה מטרים, היה נותן. פגשתי שבוע שעבר איזה יהודי עיראקי שגדל על ברכי האנשים המבוגרים של הדור הקודם, אז הוא סיפר לי על אבא של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, חם סלמן אליהו. אמר לי, הוא היה בארץ? היה, כן, הוא בא לפה, עלה לארץ. גם נפטר, הוא נפטר לפני 73 שנה. בראש השנה הוא נפטר. בארץ? הוא נפטר בארץ. מה, אמרו לפני קרום מדינה? הוא נפטר, כן. כן, הוא עלה בארץ, נפטר בירושלים, בראש השנה. וסיפר לו המוהל, הרב ססון מירושלים, שהוא שמע את זה מהרב רבי אברהם הררי רפול, שהיה נוכח בשעת הפטירה שלו, של חכם סלמן אליהו, בראש השנה. אז הוא אמר לו שכשהוא נפטר, הוא אמר, יצא לו איזה משהו מהמצח, איזה, לא יודע איך, לא הבנתי מה הוא אומר, הוא יצא לו איזה ניצוץ מהמצח. אמר ככה, אמר רבי אברהם הררי רפול, שהיה בזמן הפטירה שלו, ככה הוא סיפר למוהל הרב ססון, וככה הוא סיפר לו. אז הוא אמר לי, היה עוני משווע. הוא, חכם סלמן אליהו, היה עני מרוד. אבא של הרב מרדכי אליהו היה ידוע שאחרי הפטירה שלו, הרב מרדכי אליהו קיים את התורה מעוני ממש, אחר כך זכה לקיימה מעושר, אבל בהתחלה קיים מעוני. אז הוא, כן, כידוע, היה אז עוני גדול. אז הוא אמר שהוא שאל את שאל את האנשים הזקנים, מה, איך אתם, לא ידעתם, מה, אתם לא שמים לב אחד לשני? איפה אתם? אתה לא רואה שהשני הוא עני? למה לא תומכים? הוא אומר, לא הייתה מודעות, ככה אמר לו. לא הייתה מודעות. אנשים לא ידעו. והוא, הרב, רבי אליהו חיים, היה הולך, והיה
לנענע אותם קצת, כמו שצריך. איפה אתם? יש אנשים עניים, תתמכו בהם. כל מוצאי שבת, ככה שמעתי את הסיפור הזה לפני 20 שנה ויותר, כל מוצאי שבת, הוא היה לוקח כיס של דינרים, והיה כל פעם הולך לאיזה משפחה של תלמיד חכם, היה זורק לו את זה. זורק לו את זה באישון לילה בלי שידעו, וכל פעם זה נופל כיס של דינרים אצל תלמיד חכם אחר. אז יצא השמועה כבר שבמוצאי שבת אליהו הנביא מסתובב בעיר. אז באו אליו לרב, הוא היה רב שם, אומרים לו הרב, אומרים שאליהו הנביא מסתובב בעיר. אמר להם, יכול להיות שאליהו מסתובב כאן במוצאי שבת. הוא לא שיקר, אבל לא אמר כלום. ונשחי כותב שאחרי הפטירה שלו, אז הוא בחייו לא רצה לגלות את פנקסי הצדקה, את מה שמחלקים, הוא לא רצה לתת, לא רצה להראות. אז היו אנשים שהם מלעיזים, אומרים שכנראה הוא לוקח לעצמו, והוא אחרי הפטירה ראו שהרבה יותר ממה שהיה מקבל, הוא היה מחלק. הוא היה מחלק משלו, הוא לא רצה, רצה שיהיה צדקה, מתן בסתר, בלי שאף אחד ידע. אז זה, ככה היה דרכו, עליו השלום. אז אני אומר איזה משהו קטן שהוא אומר, וזה דבר בעיתו מה טוב, גם אנחנו עסוקים בימים האלו של ימי הרחמים והסליחות. אז אנחנו אומרים, סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחול לנו מלכנו כי פשענו. אז קודם כל אנחנו פותחים בסלח לנו אבינו כי חטאנו. ידוע שהשבח של עם ישראל, שהם התשובה מועילה לעם ישראל. למה? בגלל שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, סלח לנו, אתה אבא שלנו. התשובה מועילה למי שהוא הבן. אבל מלך, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. אבא שמחל על כבודו, כבודו מחול. אז אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, סלח לנו אבינו כי חטאנו, אתה אבא שלנו. אז אבא שמחל על כבודו, כבודו מחול. אבל אנחנו אומרים עוד משהו. גם אם אנחנו לפעמים לא עושים דברים טובים, אז אולי תגיד, טוב, זה בנים, לא, זה לא בנים. אלו אני אדון אותם כעבדים. אז אומרים לו, כל הסיבה שאנחנו, שמלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. למה אין כבודו של המלך מחול? בגלל שזה לא שלך. אתה סך הכל שמו עליך איזה גלימה של מלך. מי אתה שתמחל? הכבוד המלכות הוא לא שלך. זה כבוד המלכות. יש מושג כזה של כבוד מלכות. ואתה אין לך סמכות למחול על כבוד המלכות. אז אתה צריך לטפל. אבל אומרים לקדוש ברוך הוא, אצלך זה לא שייך. אתה הרי להשם הארץ ומלואה, תבל ויושבי בה. זה לא מושג של... זה לך הכתר ולך הכבוד. אז גם אם אתה מלכנו, סלח לנו מלכנו כי פשענו. תמחול לנו מלכנו כי פשענו. תסלח ותמחל. דבר נוסף הוא אומר, מהצדקה מוכח שיש לנו דין של בנים. למה מהצדקה מוכח שיש לנו דין של בנים? כי הגמרא אומרת שטרנסרופוס הרשע שאל את רבי עקיבא, למה אתם נותנים צדקה? הרי משל למה הדבר? משל לך משל למה הדבר דומה. מלך כעס על העבד שלו, שם אותו בבית הסוהר, הוא רוצה שהוא יתמקמק שם ביסורים, בא מישהו דרך החלון של בית הסוהר, מביא לו עוגיות, רוגלחים, בורקסים. תגיד לי, המלך יכעס עליו או ישמח? אמר לו, ודאי שהוא יכעס. נו, אז כי אתם נותנים צדקה, הרי מי עשה את אותו בן אדם עני? הקדוש ברוך הוא. אז מה אתם נותנים לו צדקה? אמר לו רבי עקיבא, אמשול לך משל למה הדבר דומה. אם פעם אחת הבן של המלך יכעיס אותו, והמלך שם את הבן שלו בבית הסוהר, בא מישהו מהחור שמה ומכניס לזה, מכניס לו גלידות, קורסונים, כשהמלך ישמע את זה, מה הוא ישמח או יכעס עליו? בדיוק הוא ישמח, זה הבן שלי. אמר לו ככה, בזמן שאנחנו עושים צדקה אחד עם השני, אנחנו בנים, בנים אתם להשם אלוקיכם. אז גם אם הוא עשה ככה ועשה משהו לא טוב, וכשאני נותן לו צדקה, אז אני הבן שלה, אז המלך שמח. אז מהדין של הצדקה שעושים אחד עם השני, אז יש לנו הוכחה שאנחנו נקראים בנים לקדוש ברוך הוא. אז לכן הוא אומר שהנותן צדקה, אז מצוות הצדקה מסוגלת מאוד לבעל תשובה, מאחר כי הנותן צדקה יש הוכחה שיש לו דין של בנים. אז גם התשובה מקובלת מדין בנים, וזה מה שכתוב, ושוב רשע מרשעתו ועשה משפט וצדקה, חיו יחיה. כי אז מזה מתקבלת התשובה שלו. צדק צדק תרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ. כמדומני שאמרתי את זה בשנים שעברו, אבל אני אחזור על זה ויוסיף עוד. צדק צדק תרדוף. למה כתוב
צדק צדק תרדוף, כפול צדק צדק. וגם מה זה למען תחיה וירשת את הארץ, איך זה קשור אחד עם השני? אז מרן החידה אומר פשט מתוק מדבש. כתוב אומר סלע זו לצדקה, אדם שאומר אני נותן את הסלע הזה לצדקה על מנת שיחיה בני או על מנת שירש עולם הבא, הרי זה צדיק גמור. ככה אומרת הגמרא בראש השנה בפסחים, הרי זה צדיק גמור. אז שואלים התוספות שם, איך זה צדיק גמור? כתוב על תיוק העבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, הוא אומר אני נותן את זה לצדקה על מנת שיחיה בני או על מנת שירש עולם הבא. אתה עוד קורא לו ראש כל בני הגולה צדיק גמור? למה הוא צדיק גמור? אז מרן החידה מביא תירוץ, מתי אנטיגנוס איש סוחו אומר לא לעבוד על מנת לקבל פרס? כשאתה עושה את מה שמבקשים ממך, בדיוק את המצווה, אתה עושה את זה כמו שהיא, אל תעשה את זה על מנת לקבל פרס, תעשה שלא על מנת לקבל פרס. אבל אם אתה עושה את זה לפני משורת הדין, אתה עושה עוד יותר ממה שאתה חייב, אז על התוספת אני יכול לבקש שכר, על התוספת אני עשיתי הרבה יותר ממה שאני חייב. אז הוא אומר, הגמרא אומרת בבבא בתרא שהחיוב של נתינת הצדקה זה שלישית השקל בשנה, זה שישית מסלע. סלע זה פי שש משלי ממה שהוא חייב לתת בשנה. אז הוא אומר סלע זה לצדקה, הרבה יותר ממה שאני חייב. אז גם אם הוא אומר על מנת שיחיה בני או על מנת שירש עולם הבא, זה בסדר, זה צדיק גמור, כי כאן מותר לו כבר לבקש יותר. זאת אומרת, תראה איזה יופי זה נכנס בפסוק, צדק צדק תרדוף, לא רק צדק אחד, צדק צדק פעמיים צדק. אז אם ככה, אז תגיד למען תחיה שיחיה בני או וירשת את הארץ על מנת שירש עולם הבא, אין בעיה, אתה עושה יותר ממה שצריך תקבל. אבל ראיתי שהמערם בנט מביא שמה שהגמרא אומרת, אתה אומר סלע זה לצדקה על מנת שיחיה בני או על מנת שירש עולם הבא, אז הוא מסביר שהגמרא בבבא בתרא אומרת שאדם שנותן צדקה לעני, אז נותן לצדקה מתברך בשש ברכות, והמפייסו בדברים מתברך ב-11 ברכות. מה העניין של הפיוס? בשביל שהעני לא יתבייש. סתם ככה, הגמרא אומרת, מסכן, העני הזה הגיע לזמן שהוא צריך לפשוט יד, זה מצב לא פשוט, לא נעים בכלל. אבל אם אתה מפייס אותו, אז הוא אומר, כשאתה מפייס את העני, אתה בא, אומר לו, אין לו שום דבר, הוא סתם בודד דברים מליבו, אותו בן אדם. אומר לו, אני תשמע, אני צריך לעשות את הצדקה עכשיו, יש לו בן חולה בבית, כך הוא אומר על עצמו, שיש לו חולה בבית, והוא רוצה, קח ממני את הצדקה, תתפלל על הבן שלי. אז העני שהוא מקבל את הצדקה, הוא מרגיש שהוא עושה לי טובה בזה, הוא מקבל את הצדקה עכשיו, כי תעשה לי טובה, קח את זה, אני מחפש עכשיו למי לתת. אז הוא אומר, האומר סלע זה לצדקה על מנת שיחיה בני, הוא רק אומר, באמת הוא לא צריך את זה, הוא אומר שיש לו חולה בבית, הוא צריך שיחיה, זה באמת צדיק גמור. ועל זה הפסוק אומר, אשרי משכיל אל דל, אומר אשרי משכיל זה אדם חכם, ומה הוא אומר לדל? ביום רעה ימלטהו השם, תשמע אני צריך עכשיו איזו ישועה גדולה, ביום רעה ימלטהו השם, כל זה הוא אומר לזה. אז זה משכיל אל דל, זה בן אדם חכם, שהוא יודע לתת לעני בלי שיתבייש, זה אדם שמתברך ב-11 ברכות. עוד פירוש יש על הפסוק הזה, צדק צדק תרדוף, כתוב, יש במשפט צדק, כשאנחנו אומרים ושפטו את העם משפט צדק, יש שני סוגים של צדק. יש צדק במשפט שעושים בדיני נפשות, ויש בדיני ממונות. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, שאם בדין היו צריכים לדון דיני נפשות, בן אדם חילל שבת במזיד, באו עדים והתראה, יצא דינו לסקילה, לא הורגים אותו מיד, תחכה למחר, בוא נלין את הדין. למה? יכול להיות שבינתיים יבוא מישהו, ילמד עליו זכות, יגיד שבאותו יום הוא היה שיקור, יכול להיות שהוא לא היה בקו הבריאות, יכול להיות. אז אם הוא ילמד עליו זכות, לא נהרוג אותו. זה בדיני נפשות. אבל בדיני ממונות, אם בדין פסקו, פלוני זכאי, זה חייב. אין מה למרוח. בשביל מה תמתח אותו למחר? יצא זכאי, חייב, נראה לכם שככה הדין? אדוני, תוציא פנקס צ'קים, תשלם. למה לחכות? לא עד ראש השנה ולא זה. אדוני, תשלם עכשיו. זה בדיני ממונות. אז הבן איש חי מביא בשם רבי נתנאי בשיץ, זה הנביא הוכיח את עם ישראל. כתוב בהפטרה של חזון, קראנו את זה, צדק ילין בה ועתה מרצחים. אומר צדק, כשהם היו צריכים לשפוט משפט צדק של דיני ממונות, במקום להגיד נו מיד אדוני, אתה יצאת חייב, תשלם לו,
צדק ילין בה, הם מלינים את זה למחר. טוב, תבוא מחר לבדין. למה לא במחר? עכשיו הוא צריך לשלם. ואם היה שם הדין של דיני נפשות, שצריך לחכות למחר, ואתה מרצחים, יצא להם פסק דין שחייב מיתה, אתה תרצח אותו מיד עכשיו. ככה עושים, זה משפט מעוות. אז הפסוק אומר, צדק, צדק, תרדוף. איך צדק? יש כאן פעמיים צדק. אחד של דיני נפשות, אחד של דיני ממונות. אחד, למען תחיה. צדק של דיני נפשות, אל תהרוג מיד. חכה למחר, למען תחיה, שהוא יחיה. אבל אם זה צדק בדיני ממונות, וירשת את הארץ, תן לו מסכן, הוא מגיע לו החלקת אדמה הזאת, תן לו את זה מיד, אל תחכה למחר. זה, ושפטו את העם משפט צדק. ויש בהמשך, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. זה אחד מהעיקרים הגדולים שאדם צריך לדעת. שאל חכם, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום או אשר יבחר השם, ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. האדם יעשה לפי מה שיגידו לו, על פי התורה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל, גם אם נראה לך שזה שמאל על ימין, ימין שהוא שמאל, שמע, נראה לי שהחכם לא הבין את מה שאמרתי, תעשה מה שהוא יגיד לך, וזו הברכה הגדולה שיש לאדם. סיפרתי פעם, שלפני כמה שנים, עליתי במעלית עם שכן, אז הוא אמר לי, בוא תראה מה זה. לפני שנים רבות, אז פרסמו שיש איזה קידוחים של נפט, כאן בחופים של ארץ ישראל. אז היה יהודי שומר תורה ומצוות שהתעניין בזה, היה לו יכולת להשקיע, אז התעניין, אמרו לו סך מסוים, היה כבר קרוב להשקעה לפני כן, אמרו לו שזה יש בזה תערובת של חילול שבת, לא הוא, לא זה, אבל בסך הכולל תערובת של חילול שבת. אז הוא הלך ושאל את הרב אוזנר, זכר צדיק לברכה. הרב אוזנר אמר לו, חילול שבת לא יצא מזה ברכה, אל תיגע בזה. אז הוא משך את ידו. עברו שנים, הוא לא השקיע, ולפני כמה שנים, לפני 3 שנים בערך, פרסמו שהכל זה סתם עורבא פרח, לא יצא מזה כלום, וכל מי שהשקיע הפסיד את הכסף שלו. אז אמר, תראה מה זה, כמה גדולים דברי חז"ל. הבן אדם חשב בהתחלה, שמע, אולי הרב לא הבין, אולי כדאי שאני אעשה. לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך, אם הוא השקיע ומחר. איך? הוא השקיע במהר ורביע. לא. הוא לא השקיע בכלל. לדעתי השקיע, היה איזה... אולי זה עוד מישהו. של גז. השקיע ולדעתי במחר. לא, מחר לפני הנפילה. לפני הנפילה. בסדר, לא, כמה נפלו. טוב, אבל הוא בכל אופן ככה... ככה, אולי זה עוד סיפור, אולי זה לא, אבל ככה הוא סיפר לי. לא, זה כל העולם היה. שהיה יהודי ששמע לרב אוזנר, ככה הסיפור היה. וזה יהיה עוד פסוק אחד, וזה יהיה משפט הכהנים מעת העם, כתוב, וזה יהיה משפט הכהנים מעת העם. מעת זובחי הזבח עם שור עם שה, ונתן לכהן הזרוע ועל החיים והקיבה. מה אנחנו צריכים לתת? ומעת זובחי הזבח עם שור עם שה. רבי נתן אייבשיץ אומר שעם ישראל היה להם שתי בעיות עם בעלי חיים. לפני קריעת ים סוף, אז הם אמרו ניתנה ראש ונשובה מצרימה. והם רצו, ככה הוא מביא מדרש, שהם רצו לחזור למצרים ולעבוד את האלוהים שלהם, שהאלוהים שלהם היה תלה, זה עשה. ושבט לוי נלחם איתם. והפעם השנייה זה היה חטא העגל. אז זה יהיה משפט הכהנים מעת העם, מה הם יקבלו? עם שור, עם שה. ומה הוא נתן לכהן? הוא נתן את הזרוע על החיים והקיבה. הזרוע זה כנגד מה שמשה רבנו הרים את הלוחות ושבר. כתוב שאם משה לא היה שובר את הלוחות, אז לא הייתה תקומה לעם ישראל חלילה. זה הזרוע, ועל החיים זה מה שמשה רבנו התפלל. כל הזמן הוא נדנד את על החיים שלו. והקיבה, כתוב שמשה רבנו צם. 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. אז כנגד זה אנחנו צריכים לתת לכהנים זרוע לחיים והקיבה. עם שור, עם שה, הזרוע לחיים והקיבה. ברך אדוני לעולם, אמן. שופטים שומרים, לכל אדם בפרצוף, שופטים שומרים לפה, את השיניים לשפתיים, העיניים לפעפיים. זה השופטים והשוטרים. יפה מאוד. זה נכון, שופטים ושוטרים. אדם צריך לתת שופטים ושוטרים לכל השערים שיש לו בגוף. יפה, חזק. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא.